בוקר טוב, בוקר טוב. למיכל שמיר, שאת מטפסת הרים, אולי אפילו מטפסת על החיים, ויש לך סיפור מעניין במחרוזת החרוזים שלנו, חרוז הספורט. אז מה הסיפור שלך, מיכל? אוקיי, אז שמי מיכל, באמת, ואני אתחיל ככה, אני אימא לארבעה ילדים, יש לי חמישה נכדים, אני אוטוטו בת 60, והסיפור שלי מתחיל מתקופת הגירושים שלי. בעצם חייתי חיים לא אמיתיים, לא שלי, הייתי כאילו דתייה, ובעצם בתוך הבית לא היינו דתיים. אמ, לא חייתי את החיים שאני רוצה לחיות. אני הייתי מורה לחינוך גופני 36 שנה. אמ, עבדתי בפרדס חנה, בבית ספר תיכון, אהבתי מאוד את העבודה שלי. אני מאמנת פילאטיס גם, אבל חייתי חיים לא שלי. זאת אומרת, רציתי להיות חילונית, רציתי לעשות המון דברים, ובנישואים שלי בעצם הייתי טיפוס מרצה. חשבתי שצריך להיות לרצות את הבעל, לעשות כל מה שהוא אומר. לא היו לי חברות משלי, לא הייתי הולכת לקניות לבד. היה סוג של אלימות כלכלית ואלימות נפשית בבית, וחשבתי שככה זה אצל כולם. ובגיל 48 בערך, שמעתי על מסע של מלכת המדבר, נרשמתי, למרות שבן זוגי דאז, הגרוש, לא אישר לי, יצאתי למסע הזה. במסע הזה חל שינוי. טיפסנו על הרים, היינו קבוצת נשים ביחד, קיבלתי כוחות, הייתי ממש מועצמת. אה, זה עשה לי מאוד טוב. אחרי המסע הזה הגעתי לתובנה שאני מתגרשת, החלטה שלי, אחרי 35 שנה וארבעה ילדים, התגרשתי, לא וואו. היה פשוט. והבנתי שהכוחות שלי הגיעו בעצם אה, מעצמי, אבל איך הגעתי לזה בעצם תוך כדי הטיפוס על ההרים והתגברות על קשיים, הבנתי שאני מסוגלת בעצם לעשות הכל, ו... וקיבלתי כוחות שלא היו לי מעולם. זאת אומרת, הם היו בתוכי, אבל לא יצאו לידי פועל. ואחרי הטיול הזה פשוט התחלתי לחפש מקומות שאני יכולה להוציא את האהבה שלי. והתחלתי ממש לחפש טיולים מאורגנים, כשמעולם לא יצאתי לטיול לבד. נרשמתי לבד, ללא פרטנרית, ללא שום דבר. ופשוט התחלתי לטפס ונתקלתי בקשיים, מאוד קשיים רציניים, אבל כל פעם עוד קושי ועוד קושי, וזה רק נתן לי המון כוחות. הילדים מאוד פרגנו לי, הם תמכו בי מאוד. גם החברות שרכשתי תוך כדי המסע בעצם, במסע של מלכת המדבר, נהיו לי חברות אמיתיות שהן עד היום חברות איתי בלב ובנפש, כי כל שנות הנישואים שלי לא היו לי חברות. הגרוש שלי אמר שהוא החברה שלי היחידה, זה היה מאוד קשה, פתאום ליצור שוב חברות בגיל מבוגר, אבל בזכות הטיול ובזכות הטיפוס נוצרו לי המון חברויות חדשות. בכל טיול אני אוספת חברים חדשים, זה פשוט מדהים מה שקרה מאז, והכל נפתח, הכל נפתח לי מאז. אחרי שהתגרשתי, הכרתי את בן זוגי החדש, שסיפור משהו פיקנטי, הוא בעצם היה החבר הראשון שלי מגיל 18, ונפגשנו שנית בחתונה. זה פשוט כמו קרמה, הוא חזר אליי, ואנחנו ביחד עד היום. אמ, חזרתי לחברת ילדות שלי ששנים לא היינו בקשר, פשוט קיבלתי כוחות לעשות מלא דברים. אמ, קניתי בית לבד, דברים שלא עשיתי מעולם. קניתי בית לבד, ביטוחים, מכונית, הכל הצלחתי לבד. המסר שלי בעצם זה שכל אחת יכולה, גם במיוחד נשים בציבור הדתי, אני הייתי דתייה, שמרתי מצוות, שכל אחת בעצם יכולה להשיג את הכל ולעשות שינוי בחיים שלה. למרות שהיא חושבת שהיא לא יכולה, למרות שהיא הייתה מדוכאת הרבה שנים, למרות שהיא לא פרצה החוצה, את צריכה להתחבר למשהו מאוד מאוד עוצמתי, ולדעתי הספורט,
הטיפוס הרים אצלי נותן המון המון כוחות, התגברות על מכשולים, את פתאום רואה שאת מסוגלת, את לא קטנה וחלשה, את יכולה, את חזקה, עם כל אה, הר נוסף שטיפסתי וטיול נוסף שעשיתי, אני פשוט חזרתי מועצמת, וכל החברים שלי אמרו שאת לא אותה מיכל, מה קרה, איזה שינוי עשית? ואני זוקפת את זה לזכות טיפוס ההרים, אבל כמובן שאני עוסקת המון בספורט. אני מאמן פילאטיס, אני עושה חדר כושר, אני רצה. הספורט נותן לי מלא כוחות, גם בימים קצת יותר קשים, תמיד אני חוזרת לספורט. ואוקיי, זה בקצרה. וואו. אז קודם כל זה סופר סופר מעניין, ואחרי שאני ככה, תוך כדי שאני מדברת איתך, אני אומרת, יואו, בא לי לטפס איתך על איזה הר, בא לי לטפס עם עצמי, לגלות את הכוחות שלי. בא לי שתספרי לי אולי באמת את ההתחלה של הטיפוס, או איזשהו סיפור על הר שעבר עלייך, ושם ככה את התהליך של מה קורה לבן אדם שהוא מטפס, או לסביבה, לטבע, באמת ככה בואי נצלול, בואי נעמיק, קחי אותי לאיזה סיפור על איזשהו הר, ו... ומה עובר עלייך שם. אז יש לי הרבה סיפורים, אבל אני אתמקד, לפני כמה שנים נסעתי לאיסלנד. יש שם גם הרי געש וגם הרים גבוהים, והמזג האוויר שם הפכפך בגלל שזה אי, וזה משתנה סופות וכולי. לא היה לי ציוד מתאים, זה היה לפני כמה שנים, ועדיין לא היה לי ציוד מתאים לגשם ולהליכה בסופות, והשאלתי מחברה, אבל זה לא היה מתאים. עלינו, התחלנו לטפס בהר, היה מזג אוויר מאוד יפה בהתחלה, כל היום זה היה טיפוס. בסוף היום, לקראת שעות אחרונות, היינו אמורים לעלות להר הגעש, כי זה היה שנה שהר הגעש התפרץ, ופשוט נפל לנו המזל לעלות ללוע של הר הגעש. והתחלנו בטיול, ותוך כדי הטיול, מזג אוויר מתחיל להשתנות, מתחיל להיות סופות. רוחות מטורפות, שאנשים פשוט החזיקו בסלעים, אנשים נפלו, התחילו להתגלגל מהשביל לכיוון המדרון, פשוט סכנת נפשות. והיה גשמים שלא הפסיקו. הייתה לי שכמיה מחברה, היא בשנייה התמלאה מים והכל המים חדרו בפנים. פשוט אני הרגשתי שכולי במים, הולכת כולי רטובה עד התחתונים, עד הכל. רוחות, פשוט קשה לתאר את זה, את הרוחות, שאת הולכת, את כולך מכופפת, את גם צריכה לטפס, את לא רואה את המסלול, הכל ערפילים, את לא רואה בקושי את רואה את הצד, פשוט נתנו ידיים אחד לשני, והתחלנו לשאול את המדריך, מה קורה? אנחנו לא מרגישים בטוחים, אנחנו לא יכולים, לא יודעים איך נמשיך, ואנשים פשוט ישבו על האדמה והתחילו לבכות. אנחנו לא רוצים להמשיך. עכשיו, אי אפשר לא להמשיך, כי זה המסלול Hmm. עד שמגיעים לבקתה. ואני זוכרת שאני אמרתי, זה לא יעצור אותי, אני הולכת צעד צעד, ממש צעד צעד, צעד קטן, אפילו אני מתקדמת סנטימטרים, אני לא נשברת, לא יושבת לבכות, ממש לא. זה היה, אבל בתוך הלב היו פחדים איומים, אני לא יכולה להגיד שלא פחדתי, אבל כלפי הקבוצה השתדלתי לא להראות ולתת כוחות, ופשוט אחזנו ידיים אחד לשני. היה שלב שהמדריך אמר, טוב, אני חושב שאנחנו חוזרים, אין אפשרות להמשיך, סכנת נפשות, אבל פשוט התיישבנו וחיכינו. חיכינו שם איזה שעה, הסופה קצת ירדה, איכשהו המשכנו, זה טיול שאני פשוט, זה היה צמרמורת, הגענו לבקתה, היינו פשוט רטובים, יום שלם, אף אחד הציוד שלו לא החזיק מעמד, נגד גשם, כל השמות, זה לא החזיק מעמד, פשוט היינו סחוטים רטובים. משם יצאנו אחר כך להר הגעש, אני לא זוכרת את השם שלו, זה הייתה חוויה של פעם בחיים, אנחנו פשוט עלינו בערך 3 שעות על הר הגעש, אנחנו הגענו קרוב ללוע שלו, זה היה משהו מדהים, המדריך שם לנו שיר, אני לא זוכרת את השיר שלו, אבל פשוט כולנו בכינו, זה השיר כאן בלי פחד, כאן,
וואו, משמיים גשם טוב נפתח. השיר הזה פשוט ישבנו ובכינו. קודם כל הרגשנו שאנחנו ניצלנו. אחר כך אנחנו פשוט הרגשנו את הכוח, כוח של הטבע, את הכוח של אלוהים. אני לא יודעת להסביר איזה כוח זה. ההר גש לידינו, אנחנו עומדים ליד זה, המפלי הלבה האלה. זה פשוט היה מטורף. את יודעת, הייתה הרגשה, התרוממות רוח כזאת. זה היה טיול מיוחד. אני פשוט, אני מתרגשת עכשיו שאני נזכרת. וואו. זה היה מדהים, זה היה אני מדהים, מתרגשת איתך. ממש. זה היה מדהים, אני לא אשכח את זה. פשוט, בעצם יש אנחנו, התמודדות פנימית עם כן, הכוחות שלי והאמונות שלי, נכון, ואם את משליכה את זה על החיים עצמם, כן, אני מחזירה אותך כן, לתחילת הסיפור, שנתת ככה אנקדוטות לחיים שלך, אז לנשים שגם היום עושות את המהלך הזה של גירושין, של התחלה מחדש, אה, של לצאת למסע באמת חדש עם ילדים, וזה לא פשוט. איך את מתרגמת את הכוחות האלה של העצמי שלך, של הטבע, של הטיפוס, של אמרת צעד צעד נכון. לחיים? בעצם אם את לוקחת את זה ומביאה את הטיפוס כאנלוגיה לחיים, איך זה, את אומרת להם צעד צעד עם הרגשות, עם העוצמות, עם הפחד, הפחד הזה, המטלטל הזה, התקיים אצלך אל מול הטבע, ואצל הרבה אנשים זה אל מול החיים, מאוד נכון, כאן ועכשיו. נכון. אני יכולה להגיד לך שגם לי היה פחד גדול מהגירושים. זה לא שלוחצים על כפתור ומחליטים להתגרש, זה היה כל הזמן עבודה פנימית. כן, לא, כן, לא, ואל תשכחי שלא היה לי חברות ולא, הכל היה פוקר פייס, לא הראיתי שום דבר כלפי חוץ, הכל היה בפנים, לא נעזרתי באף אחד. אמ, היה יום שהחלטתי, זהו, היה יום שאמרתי עד כאן, יותר לא יהיה, והחלטתי להתגרש. כמו בטיפוס הרים צעד צעד, אז מתחילים בדבר קטן. אה, לוקחים עזרה, למשל, לקחתי עזרה, לקחתי חברה טלפונית, שזו יעל, שעושה לנו את הפודקאסט, שתמכה בי בשיחות. החלטתי לקחת פסיכולוגית שתתמוך בי. התחלתי צעד צעד. סיפרתי למשפחה הקרובה, להורים שלי, שמעולם לא ידעו, שחשבו שהכל נופת צופים, והתחלתי לקבל תמיכה מסביב, מה שלא היה לי כל החיים, והבנתי שאני צריכה לעשות את זה. וכמו בטיפוס הרים, שאני מתגברת על קושי, אני אמרתי, אני יכולה, אני מסוגלת. זה כל הזמן דיבור פנימי לעצמי. אני יכולה, אני מסוגלת, לא להישבר. אני פשוט עודדתי את עצמי. אני הייתי החברה הכי טובה של עצמי, וגיליתי שיש בי כוחות. ואנשים אומרים, איך את מטפסת? את כמעט בגיל 60, איך את עושה את זה? אז קודם כל, האמת זה שצריך כושר, זאת אומרת, לשמור על כושר, כן, אבל גם אנשים שלא כל הזמן עושים יכולים להתחיל במדורג, את יודעת, לא ערים של 6,000, מתחילים ב2,000, ב3,000, ולוקחים חברה, כי למשל, טיול מאורגן זה טיול חברתי. את פוגשת מלא אנשים, את פשוט נעזרת בהם. אותו דבר לחיים, את לא צריכה להישאר לבד עם הקשיים שלך, את צריכה למצוא אנשים שיתמכו בך, ואת יודעת, היום זה לא בושה שמתגרשים ורוצים משהו אחר ורוצים לחיות טוב יותר, ואת לא אשמה, את לא אשמה שאת רוצה להתגרש. אז את לוקחת כוחות, לוקחת כוחות מהסביבה, מחברים טובים, תמיד קבוצה נותנת כוח. בשביל זה אני כל לייצר כך אוהבת. עוגנים, את אומרת בעצם, לך לא היה, נכון, אבל ייצרת. דווקא את נכון, דוגמה מאוד טובה, נכון, אה, שגם כשאין, נכון, אני יכול לייצר יש מאין. נכון, נכון והרבה מאוד, מהאנשים כן יש להם את העוגנים אפילו בתוך החיים, המשפחה, החברים, מקום עבודה, אבל אם אין, יש תמיד לאן לפנות. אם אני נכון, מבין שאני צריך עזרה, אז כאילו לצאת לעזרה הזאתי נכון, ולבקש עזרה, נכון, ולדעת אחרי זה שיש לי כוחות ועוצמה, אני יכול להעניק עזרה.
נכון, נכון, האם מאוד את חשוב. פוגשת נשים אחרות ומספרת את הסיפור? האם כשאת יוצאת למסעות את פוגשת אנשים חדשים שהם בפעם הראשונה ומביאה להם כן, מהכוחות שלך? את מוצאת את עצמך? ממש המון. היה לי רוצה טיול, לחלוק? כן, היה לי טיול אחרון לקניה, להר קניה, זה גם מעל 5,000 גובה. תנאי שטח מאוד קשים, זה במחנה, באוהלים, בלי מקלחת, 10 ימים. והייתה שם מישהי שיצאה פעם ראשונה לטרק, היא פשוט, היא לא ידעה שזה כל כך קשה. היא יצאה, היא אישה יותר צעירה ממני, בת 40 ומשהו. חלקנו אוהל ביחד. היו לה המון רגעי שבירה. היא פשוט... איך יוצאים לשירותים בלילה, בקור, בסופה, שהכל קפוא ומושלג, איך מסתדרים עם האוכל, היו לה בעיות עם האוכל, אז פשוט אמרתי לה שבואי לאט לאט, והסברתי לה, והיינו יד ביד, וסיפרתי לה את הסיפור שלי, סיפור חיים שלי, ואמרתי, תשמעי, את לוקחת את זה רק כתקופה, כאתגר של לעבור אותו, ובסוף את חוזרת לבית ולנוחות שלך, אז בואי תקחי את זה רק כאתגר, ותראי שאחרי שתעברי את זה, את תגידי, וואו, איך עשיתי את זה? ועכשיו, באותו רגע זה קשה, אבל אחר כך במבט לאחור, את תהיי מאוד גאה בעצמך שעשית את זה. ונכון, יש קשיים, יש שירותים ואוכל וקור, ונכון, וקשה לישון, אבל בואי תראי את הטוב, בואי תראי כמה את מתחזקת, את לא תהיי מפונקת, יש המון המון דברים טובים בזה. ובאמת, דיברנו, היא סיפרה לי את הסיפור שלה, אני את הסיפור שלי, והתחברנו, והעברנו את הלילות בשיחות, הקור פחות היה כבר רלוונטי, היה חום אנושי, זה היה פשוט כיף, אני פשוט כל טיול פוגשת אנשים, וזה פשוט, זה פשוט נהדר לפגוש אנשים ולשמוע את הסיפורים ולהתחזק ולקחת מהם את הדברים הטובים. אני תמיד מסתכלת תמיד עכשיו על הדברים הטובים בחיים, מה יש לי ומה אני משיגה, ויש כל כך הרבה טוב, תמיד אז היית אופטימית כזו וחיובית, אה, או כן. שבשנים האלה שחווית תחושות קשות של בדידות ואלימות כלכלית וכו' וכו', זה סגר עלייך? כן, זה סגר עליי, אבל יש בי תכונה כזאת שאני אומרת, תמיד יהיה טוב יותר. אני פשוט עודדתי את עצמי, כי תקשיבי, להחזיק 35 שנה בחיים כאלה זה לא היה קל. היה לי מין עידוד פנימי כזה, שיהיה יותר טוב, למרות שחשבתי שכולם ככה, אבל המילים הפנימיות של העוצמה, ואת יודעת, הרבה פעמים לילות בוכים לכרית, מכל הסיטואציות שעוברים בחיים, אבל תמיד אומרת, בבוקר יהיה יותר טוב. כן, העידוד הפנימי מאוד חשוב. ותמיד אומרת, מחר תזרח השמש, זה סתם, זה כאילו מאוד משפט נדוש, אבל זה תמיד ככה, וכל יום יכול להיות יותר טוב. זה מחשבה שלי. אז בעצם הטיפוס הרים פתח לך עולם, נכון, עולם הפנימי שלך. אני נכון, מניחה שההשראה לילדים שלך, נכון. איזה אימא עוצמתית, כן, הם מאוד איזה גאים בן בי, אדם תמיד עוצמתי. מאוד גאים, מספרים לחברים, אמא שלי הייתה בהר הזה ובזה ובזה, יש לה עוד לטייל, יש לך גלובוס, את שמה חיצים, מה עוד נשאר לך? אמ, כן, זה מאוד נותן השראה, הילדים שלי גם מטיילים המון ויוצאים לטבע ומשתדלים, ועם הילדים שלהם, מה שאני לא עשיתי, כל השנים לא יצאתי לטייל, זה עוד אחד חלק אבל בסדר, אפשר להשלים, תמיד אמרתי, מה שלא הספקתי, תמיד אפשר להשלים, ועכשיו אני ביג טיים משלימה. אז מה הטיול הבא שלך? אני קצת אה, סקרנית. כן, יש לי טיול בספטמבר לפרו, 3 שבועות. אני מתמרנת, כי עכשיו אני בפנסיה, אבל חזרתי לעבוד, אני עובדת עם חיות, אני מדריכת חיות בתנועה, וואו, וגם מאמנת פילאטיס בבית, אז אני צריכה לתמרן, אבל מה זהו, זאת אומרת חיות ותנועה? אני מכירה אני, חיות ואני מכירה תנועה, מה זה השילוב הזה? נכון, אני מקבלת כל שבוע בעל חיים, יש המון סוגים, ולוקחת אותם לבית ספר לכיתות א', ב', ג', זה צהרונים, ואני מסבירה להם על הבעל חיים בשירים, בסיפור, בסרטונים של יוטיוב, הם נוגעים בבעל חיים, אני מסבירה להם על שמירת הערך של החיים, של כל בעלי החיים, כמה זה תורם לנו,
ואחר כך אנחנו עושים משחקי תנועה בתוך הכיתה, הילדים מסודרים במעגל, זה מתוך עולם התוכן שלי. אז אם זה למשל מביא עכבר, אז יש את הנחש בא, משחק כזה עם החבר'ה שמסתובבים, ויש משחק תופס את עכברים, ויש משחק תופסת זנבות, ומלמד אותם לקפוץ בחבל, מה שהיום הרבה ילדים לא יודעים לקפוץ בחבל ארוך, כל המשחקים של פעם. ובסוף יש להם חידון, אני עושה להם חידון על הבעלי חיים, חידון אמריקאי עם ניקוד, והילדים עפים על זה, והמון ילדים שנרתעו מבעלי חיים, בשיעורים הראשונים היום אומרים לי, מיכל, יש לי כבר אוגר בבית, מיכל, הבאתי צו, מיכל, הבאתי תוכי, אמא מסכימה לי, וגם ההורים לומדים שאפשר להיות עם בעלי חיים, לא נרתעים מזה. אפילו תיקן לוחש, שזה תיקן בגודל כזה, אז וואו. הילדים מחזיקים ומצטלמים ומאוד מאושרים, ומקבלים המון ביטחון. זה גם, זה משהו שאני אז אוהבת. בסוף בסוף, מה את אומרת? בואי נרחיב טיפה את המסר כן, לנשים ואנשים כן. שיצפו בנו ויקבלו כוחות מהסיפור המרגש שלך, כי באמת באמת זו השראה, ואת עושה חשק. את עושה חשק לצאת מאזור הנוחות, ואפילו שזה מפחיד וזה חווה בתוכו המון התמודדות עם הטבע, עם עצמך, עם אנשים חדשים, עם ספורט. מה המסר כשאת מדייקת על הסיפור שלך, על אחרי 35 שנה לצאת לדרך? מה המסר? המסר שלי, קודם כל, כל אחת מגיע לה שיהיה לה טוב. ואם את מרגישה שלא טוב לך, אז תעשי שינוי, ואת לא לבד. ויש בך כוחות, הרבה כוחות שאת אולי לא יודעת שיש בך, אבל יש בך כוחות. ותמצאי את המעגל מסביב שיעזור לך, אם זה משפחה, אם זה חברים, אם זה ייעוץ מקצועי, אבל מגיע לך לחיות טוב ולחיות בשלמות עם מה שאת רוצה, ומגיע לך חברים, ומגיע לך לעשות כל מה שאת רוצה, וכל אחת יכולה. וכל אחת יכולה, אם זה לרדת במשקל, ואם זה לטפס, ואם זה לרקוד, ואם זה כל ספורט שהיא רוצה, כי העולם כל כך גדול וכל כך הרבה תחומי ספורט יש, אז תעזי ומגיע לך, ואף אחד לא צריכה לחיות בסבל, ואם לא טוב לך עכשיו, אז קדימה, תתחילי בצעד קטן, בשינוי קטן, ולאט לאט תגדילי, ואני בטוחה שכל אחת, כל אחת מסוגלת. והעולם כל כך גדול ויפה, זהו, אני חושבת שדרך טיפוס ההרים אני קיבלתי המון כוחות, אבל כל אחת יכולה בכל תחום אחר שהיא אוהבת, וזהו, שיהיה בהצלחה לכולן. איזה מהממת את. ותגידי, אם אני הייתי רוצה, כי אני רוצה להתחיל לטפס על הרים, כן. מה הבסיס שאני אצטרך? מה אני צריכה להתאמן, מהמם. או איך לחשוב, או איך לבוא למסע הזה? במסע הראשון, נגיד מסע הראשון הוא מה? כמה גובה, קילומטרים למעלה, גובה, כן? את לא עושה ביום אחד 2,000 מטר, אז את עולה 400 ביום, למחרת 500, כל פעם עולים ועושים עצירה. אבל מה אוקיי. שצריך זה, מה הכלים הבסיסיים שאני צריכה? אוקיי, את צריכה כושר בסיסי, זאת אומרת, את צריכה להיות פעילה, לעשות הליכות, אה, פעמיים שלוש בשבוע, קצת מדרגות לעלות ברגל, כל ספורט שהוא סיבולת אירובית, מי שאוהבת לרקוד, מי שאוהבת לשחות, קצת לחזק שרירים, אם זה בחדר כושר, אם זה בחוג אחר, ופשוט להיות אופטימית זהו, פשוט ללכת על זה, כי גם אם זה קבוצה של מטפסים שכבר הולכים הרבה שנים, תמיד מחכים לאחרונים, לא טסים, עוצרים ומחכים לאחרונים. אז פשוט להגיע לכושר בסיסי סביר, חדר כושר, הליכות, כל אחת בתחום שהיא אוהבת, וזהו, פשוט לא להתייאש, כי טיפוס של 2,000 מטר כל אחת יכולה. גם, אני רוצה להגיד לך שיש בקבוצה שלנו נשים בנות 70 מטפסות, וואו. 75, הן כמוני וכמוך, הן עושות הליכות כל יום, עושות חוג פילאטיס, שחות, זהו, אבל פשוט מנטלית, בראש הן חזקות, זאת אומרת, הן לא נשברות. וגם אם יש עלייה קשה,
אז עולים אותה לאט, מה קרה? אף אחד לא צריך לרוץ, גם אני לא רצה. כשעליתי בנפאל, אי אפשר לרוץ, האוויר דליל. צעד, צעד. כל צעד את מתקדמת, וזה עושה לך טוב, ואת רואה שאת מסוגלת, והחברים שלך מסביב תומכים בך. אין דבר כזה בטיול שאת לבד. אז אני מאוד ממליצה על טיפוס הרים כדרך חיים, כמשנה חיים, עם קבוצה, ואם לא, אז משהו אחר, כל ספורט אחר. זה פשוט, וואו. זה מדהים בעיניי. מיכל, קודם כן, כל, השארת אותי, גם בידע וגם בסיפור ובעוצמות. זה מתאים באמת לכל אחת, בכל תחום, בכל משבר חיים. קודם כל, תעשי מה שאת אוהבת. נכון, השיר הזה מתנגן לי, תעשי נכון, רק מה שאת אוהבת, אז רק מה שאת אוהבת, כדי נכון, שיהיה לך טוב. תעזי לצאת מאזור הנוחות, ויש בך כוחות פנימיים, זה מה שאת אומרת, יש בכל אחד ואחת כוחות פנימיים להתמודד עם החיים, והספורט הוא אבן דרך, ליצור תנועה, צעד צעד. נכון, נכון מאוד. קודם, קודם כל, אני כל כך שמחתי לפגוש אותך, כי לא נפגשנו, ואנחנו לא מכירות, ובא לי להיות חברה שלך. יאללה, מסכימה? כן. חברה של אל זה חברה שלי, זה אמור לי מי חבריך ואומר לך מי אתה. זה המשפט. נכון, נכון. נכון. את יהלום, ואת עוצמה, תודה. ואת מביאה המון המון השראה, תודה. וחשק לטפס על הרים, למרות שזה נראה מפחיד. אני תמיד אומרת, מה יש לאנשים האלה? הם הולכים על משהו כל כך קשה, אל מול הטבע. אבל לגלות את העוצמות זה שווה, להכיר אנשים חדשים זה שווה, לצאת מאזור הנוחות, נכון. ולגלות עולם בכל העולם גיל, מקסים. העולם מקסים. ואתרים, מקומות, טבע, נכון. ואני מאחלת אני, לך שלא תפסיקי לטפס, תודה. שבפעם הבאה שניפגש תספרי לי על עוד איזה כמה מקומות, או טוב, שניפגש על איזה הר, טוב. ותודה, תודה, תודה לך, והיה כיף, גם לי. תודה לכם. תודה. ממש. יופי, אני שמחה. באמת, כמו שאמרת, טיפוס הרים עושה טוב. זה לא רק העוצמה בטיפוס, זה כשאת עולה למעלה ואת רואה את כל הנוף, ואת אומרת, וואו, איפה הייתי? איפה התחלתי? התחלתי שם למטה, מתחת לכמה אלפי מטרים, ואיך הגעתי למעלה? זה, קודם כל, זה נותן לך עוצמות שאת לא מבינה. גם תרבויות, את רואה תרבויות של אנשים בכל מדינה. את מתחברת לאנשים, לפשטות של האנשים, הנפאלים למשל. אין להם כלום, הם שמחים בחלקם, הם עולים למעלה, הם סוחבים על הגב משקלים. אותו דבר באפריקה, כל הכפר סחב לנו את הציוד, ובסוף עמד במעגל, אמר לנו תודה, ופשוט נשקו לנו את היד, תבואו לפה, תבואו ישראלים, הם אוהבים אותנו. פשוט נתנו להם פרנסה, ואת רואה באיזה קלות הם עולים. אנחנו עם נעלי הרים, עם ציוד, הם עם קרוקס, כל אחד סוחב Mm. 20 קילו, הם רצים, היו מפרקים את המחנה, ורצים לפנינו, והם מגיעים לפנינו בריצה. אמרנו, זה לא הגיוני. אז זה מראה שכל אחד יכול, וגם אנשים פשוטים כמונו יכולים לטפס ולהתחיל בהדרגה, ומאוד מאוד ליהנות מהאתגר, ו... ושיהיה בהצלחה לכולם. תודה רבה. שמחתי מאוד, תודה לך. תודה.